הטיפ שלי לשפיות, גם כשהעולם קצת משתגע. אז בואו רגע נדבר על הפיל הזה שבחדר. התקופה הזאת לחוצה מאוד. זה הכי מובן בעולם שלנו. לפעמים המוח שלנו מנסה לשכנע אותנו שהכל בשליטה, אבל הגוף הוא כבר בסטרס על 200 קמ"ש. רציתי לשתף אתכם במשהו שפשוט עוזר לי להוריד הילוך. תפרחת האלוברה שלנו. למה זה עובד? ולמה אתם חייבים את זה בארון? אני שמח ששאלתם. אז ככה, זה מגיע ישר מהטבע. הוא מיוצר מהפרחים העדינים של צמח האלוברה. הפסקה של שקט. הוא ידוע בתכונות המרגיעות שלו. ברגע ששותים אותו, מרגישים איך הנשימה נהיית עמוקה יותר, והגוף פשוט מבין שהוא יכול להרפות. עוד בונוס אחד לקטנטנים, הילדים בלחץ, התה הזה מעולה גם עבורם. שימו להם קצת דבש בפנים, וזה נהיה פינוק טעים ומרגיע בטירוף. אני אישית לא עובר תקופות לחוצות בלי התה הזה. זה ה-go-to שלי לרגעים שצריך פשוט לנשום. ובינינו, בואו, אני לא מתחיל ואני לא מסיים יום בלי לשתות התה הזה. ואתם?